מגדירים מחדש את עולם השידורים. זה המוטו של חברת פיקסלות הישראלית. המערכת של החברה מאפשרת לשדר שידורי ספורט לייב, מבלי לשלוח אפילו אדם אחד לשטח. הכל אוטומטי ומרחוק. החברה מייצרת מצלמות מרובות עדשות, אשר יודעות לקלוט בפנורמה את כל שטח העניין, כל המגרש. החברה בעצם המציאה מחדש את צילום הוידאו. בעצם במקום בשיטה הישנה שיש צלם שמצלם אזור מאוד מסוים, מה שאנחנו עושים, אנחנו שופכים על אזור העניין המון המון פיקסלים. פיקסלים זולים אבל איכותיים, ואפשר לחזור אחורה בזמן ולהוציא כל וידאו שרוצים. אפשר לתת חוויה צפייה שונה לצופה, אפשר ליצור הפקות מלאות בעלויות מאוד זולות, והכל מתבסס על זה שבעצם אנחנו מצלמים את כל אזור העניין כל הזמן ומחברים את התמונות, שזה נראה תמונה אחת רציפה. יש לחברה מצלמה מבוססת על 12 עדשות, על 4 עדשות ומוצר בפיתוח עם 3 עדשות. מלבד זה, לחברה שורה של מוצרי תוכנה כדי לשלוט במערכת מרחוק. העמדה הזאת היא עמדת צלם, העמדה הזאת היא עמדת במאי. בעצם הצלם שולט עכשיו על מה שמצולם באמצעות ג'ויסטיק. כלומר, במקום להזיז מצלמה גדולה, הוא יושב רחוק ומזיז ג'ויסטיק, ובעצם מה שהשתנה זה הפילד אוף ויו שהוא מכסה. בצד של הצופה, אנחנו יכולים לשדר לו את הפנורמה המלאה. בעצם זה נראה עכשיו מגרש גדול עם מעט פרטים, אבל בגלל שזה מצולם עם 12 מצלמות, אני יכול לעשות זום אין ולא לאבד אינפורמציה. וכאשר אנחנו מחברים את זה גם לסנסורים של המכשיר, אני יכול להזיז את זה בצורה מאוד טבעית עכשיו, ולתת לצופה בבית להחליט מה הוא רוצה לראות. לא רק זה, הוא יכול לדוגמה להקפיא את השחקנים, ועדיין לנווט במרחב, להחליט עכשיו מה הוא רוצה לראות, לראות מה קרה עם המאמן, ו... להפעיל פה את הוידאו. וזה כמובן משהו שלא קיים היום, כי זה נותן חופש מלא לצופה בבית לקבוע מה הוא רואה. פיקסלות נוסדה לפני שנתיים על ידי יזמים גל עוז ומיקי תמיר. החברה סיימה לאחרונה גיוס של 6 מיליון דולר בהובלת ביידו הסינית. פיקסלות מעסיקה 15 עובדים ממשרדי הפתח תקווה ונמצאת בשלבי גיוס של עובדים נוספים.